עכשיו למה שהסעיר היום את הרשת, זה התרחש הבוקר בנמל התעופה בן גוריון, סערת התפילין, כך זה נשמע. למה שאני אתה הפרעת לי? למה אני צריכה לתת לך? תלך לשם! שם אל תעשה אלא מה אתה עושה עכשיו? למה אל תשים לב אליה? למה אל תשים? אתה מפריע לי, לא אני מפריע לך. לך אתה לשם! למה אתה לפה? נהדר, נכון? נהדר! נהדר! שלום לרב מאיר הרצל, מנהל בית חב"ד בפסגת זאב. שלום וברכה. הרב הרצל, ספר לנו מה קרה שם בנתב"ג. היום הגעתי לשדה תעופה בן גוריון, ברבע שעה לפני ההמראה. החלטתי לנצל את הזמן ולזכות יהודים במצוות התפילין. ניגשתי ליהודים, הצעתי להם בעדינות להניח תפילין. ואז יהודי אחד התרצה בשמחה. לפתע ניגשה אישה שישבה באחד הכיסאות הסמוכים. התחילה לצעוק ולדרוש שנעזוב מיד את המקום ושלא נתפלל לידה. לא התייחסתי אליה, המשכתי להניח ליהודי את התפילין, והיהודי ביקש מהאישה שתיתן לו להתפלל בשקט. הוא רוצה להתפלל בכוונה כמה דקות. האישה לא אפשרה לו בשום אופן. היא צעקה, עשתה קולות משונים ודאגה להפריע לו עד סיום התפילה. הרב, רואים שהשתדלת מאוד שלא לענות לאותה גברת, למה בעצם? לא מצאתי טעם לנכון להתייחס אליה ובכלל להגיב לה, היות והרבי שבשלוחותו אנחנו פועלים לימד והדריך אותנו להתעסק אך ורק בהפצת האור, להגביר את האור של הקדושה בעולם, ואז החושך נדחה מאליו וממילא. קרה לך בעבר שניסו למנוע ממך לקיים את המצווה הזו של להניח תפילין ליהודי? אנחנו כבר הרבה שנים מניחים תפילין ליהודים. לצערי נתקלנו בהרבה פעמים שאנשים ניגשים, צועקים, מעליבים, אבל אנחנו כבר מורגלים לא להתייחס אליהם, אך ורק להתמקד במצווה החשובה להניח תפילין ליהודים. אנחנו תופסים אותך בדרכך לארצות הברית, נכון? אכן, אני כעת בדרכי לארצות הברית וישה אצל קברו של הרבי בניו יורק. הרב מאיר הרצל, מנהל בית חב"ד בפסגת זאב, תודה רבה. תודה, אמיר. ושלום לעיתונאי ידידיה מאיר. שלום, שלום. ידידיה, צפיתי בסרטון כמה וכמה פעמים, אני מניח שגם אתה, וקצת התקשיתי לנסח לעצמי איזה תחושה אני יוצא מהצפייה הזאת. האם אני יותר כועס, צוחק, או אולי קצת מרחם על האישה הזאת, עם איזה תחושה אתה יצאת? האמת שממש כל התשובות נכונות. באמת, היטבת לתאר את ה... אני לא יודע אם אצלי זה היה ממש בסדר הזה, אבל זה הזרם תודעה פחות או יותר. והאמת שהאישה הזאת היא סוג של קורבן של קמפיין. כלומר, אנחנו עדים בתקופה האחרונה, לא יודע, בשנה, בשנתיים האחרונות, קשה לי בדיוק להיזכר מתי המילה הדתה פרצה לחיינו, והיא לא הייתה שם, היא פרצה יום אחד ונכנסה כאילו זה חלק מהשפה העברית, זו מילה חדשה שהשתלטה לנו על התודעה, שבעצם אומרת שדת זה רע, דת זה רע, תפילין זה רע, סוכה זה רע, מזוזה זה רע, אתה יודע, יש תרייג בעיות לעם ישראל, תרייג מצוות, ואם הדתה זה רע, אז אם אתה רואה אדם בשטח ציבורי מציע למישהו להניח תפילין, אז תשמע, היא אומנם קיצונית, היא לדעתי גם לא מייצגת, אבל זה מה שקורה לקיצוניים מול קמפיין יומיומי. ידידיה, אבל איך מתמודדים עם הפחד הזה? הפחד הזה מדת שקיים במרחב הציבורי שלנו, שאתה אומר לעצמך, אנחנו מדברים על יהודי שמבקש להניח תפילין בשדה התעופה היחיד בעולם שבו הוא באמת יכול להרגיש בנוח, בנתב"ג, וגם זה נמנע ממנו. כן. נכון? אתה שואל אותי על פתרון? אולי הפתרון זה לדעת שזה לא מייצג. כלומר, עדיין, ברוך השם, רוב עם ישראל, כשהוא רואה תפילין, לא רק שזה לא משהו רע בשבילו, זה משהו טוב, זה מרגש אותו, הוא רוצה להניח תפילין. אבל צריך גם לדעת ש, אתה יודע, כמו שאומרים לימים שנים, עשרות שנים כבר,
מילים מסוגלות, לרצוח, להשפיע. תמיד אומרים, יש קיצוניים. כן, איזה רב אחד אמר פעם אמירה קיצונית, צריך להיזהר. יש קיצוני שיפרש את מעשיו, ייקח את זה למקומות שלא היינו רוצים. פה זה לא רב אחד שאומר משפט אחד שאולי אי אפשר להבין, נכון? פה זה קמפיין ממש שאנחנו רואים אותו בכל שבוע. אתה גם בתוכנית שלך עוסק בנושא הזה. רק לאחרונה דיברו על ל"ג בעומר ועל תהלוכת חב"ד ועל להגיד ואהבת לרעך כמוך לפני ילדים. איזו סכנה. האישה הזאת פשוט לקחה את זה שלב אחד הלאה. ואתה חושב שיש משהו שהציבור הדתי, שהציבור החרדי, החלק מתוכו שבאמת מנסה לבנות גשר לצד השני, יכול לעשות עוד משהו שלא נעשה בעניין הזה, כדי באמת למנוע את הסיטואציות הבלתי אפשריות האלה שראינו הבוקר? יש עוד משהו שאפשר לעשות? תראה, אני רוצה להיות לא מקורי ולהאשים את התקשורת. כלומר, אתה מדבר על הציבור הדתי, החרדי, דבר על כולם, על הציבור היהודי. האנשים הם אנשים טובים, נחמדים, אוהבי אדם. אתה יודע, כולנו היינו בשדות תעופה, ואנשים הניחו תפילין, ואנשים עשו גם דברים אחרים, ולא צעקנו איש על רעהו, וזאת המציאות בשטח. אבל צריך להיזהר מקיצוניים ולהיזהר ממסיתים. תדע שהסתה זו מילה שאני לא מרבה להשתמש בה, כי אני מאמין בחופש הביטוי. אפילו אחרי המערכון בארץ נהדרת, אני לא כל כך, לא הזדעזעתי, המערכון לא היה על תפילין, הסתירה הייתה על בנט, לא ניכנס לזה עכשיו, okay. אבל בגדול לא הייתי רוצה שיצנזרו פה לא מערכונים ולא אנשים ולא יסתמו פיות, אבל מצד שני צריך להיות מודעים למה שקורה כאן, ולצערי, ככל שנתקרב לבחירות המוניציפליות, לבחירות ברשויות המקומיות, נראה יותר ויותר סיפורים כאלה, כי החבר'ה הקיצוניים, אנשי ההדתה, כן, הפורום החילוני וכל מיני גופים כאלה, שמבינים שאין להם אלקטורט בעם, העם לא נמצא איתם, אבל אולי ברשויות המקומיות שם הרבה יותר קל להכניס איזה מנדט, חצי מנדט, וככל שנתקרב לבחירות ברשויות המקומיות, נראה יותר ויותר סיפורים כאלה מקומיים של הרב שניסה שם להניח תפילין, או ניסה, אני לא יודע מה, לתת סוכריה בבית הכנסת, אתה יודע, יש אלף דוגמאות, תמיד, אגב, המציאות סוף עולה על כל סתירה, כלומר קשה לי לדמיין מה תהיה הפרשה הבאה שתשפיע על אותם אנשים קיצוניים, עד כדי כך שכשהם יראו יהודי מניח תפילין ליהודי אחר, הם יגיבו כאילו, אני לא יודע, הוא קרא לו לעשן סמים בשדה תעופה. ידידיה מאיר, תודה רבה לך על השיחה הזאת, ידידיה, תודה. תודה.